אוקיי, וואי חם. אז בנוגע לאחים הקטנים שלי, אני לא אלימה למרות שאני בחור כל פעם, אני יותר חזקה מהקטנים שלי. מהאחים הקטנים שלי, סליחה. אז בקיצור, אני לא אלימה בכלל, אבל שמעלים לי עד לפה אני יכולה להיות אלימה. רק ביותר שם מסוכן. אבל אני מתאפקת כדי לא להרביץ, למרות שאני ככה רוצה לעשות להם. אבל זה נוגע לחוקים בבית, אסור להרביץ, אבל מדי פעם זה עובר את החוק. אז בקיצור, אז האחותי היום פתחתי איתה, נראה לי השפה או את השן, נפל אולי משהו כזה. ואבא שלי ניש אותי על כלום, היא התחילה ברמה מוגזמת. אז ממש התעצבנתי עליה, למרות שאני אחות מפנקת אותם, אתם לא מאמינים כמה. של אחותי רצתה מגירות קטנות כאלה, הכנתי לה מקיפולי נייר ושמו כמה זה קשה, זה היה ככה צריך ריכוז. ומביאה להם חטיפים, דואגת להם, אני איתם מאוד ועוד מתייחסים עליי ברמה לא נעימה, ומבטיחה לכם שזה באמת ככה. יש כמה ימים שסבבה כזה סביר, אבל זה לא אומר שכל העולם, כאילו כל מה שהיה זה אוקיי עכשיו. לא כאילו זה אומר שעכשיו הכל כיפי והכל. יש מדי פעם שכיף, שאח שלי הגדול הולך ואני במחשב שלו בחוות הסליין. אוקיי, לא משנה. לא רציתי לשמוע מה הוא אומר לאחותי. יצא הכל. למה אני לא הייתי יכולה להיות היחידה? למה לא? לפחות לי משהו משותף עם ההורים שלי, די מה נבכות חפוש. אגב, אני ממש רגישה לשחוקים, לבכי, ולא דברים. בסוף שנה אולי אני יכולה קצת לבכות משהו כזה, ואני רגישה, כי יש לי בעיות כאלה רגשיות. כן, אז נמשיך. וזהו, האחים הגדולים די קצת מעצבנים, אני מודה בזה, לא אכפת לי תשמעו את זה, ולא אכפת לי תתעצבנו את זה. אמרת לכם את האמת, תתייחסו אליי בטוב ולא ברע, מעדיפה לכם. וזהו, נראה לי. ואני אראה לכם את הסרטון הזה שרציתי להראות לכם. זה הסביר לכם מי הבכור, מי הקטן ומי האמצעי ומי החלקים האחרים, נראה לי, זה לא זכור לי. אז כאילו, זהו, נתראה בסרטונים. כאילו גם בכלל, להורים שלי יש זמן להיות איתנו, במיוחד, כאילו איתי במיוחד. עם הגדולים, סבבה. ושנים, עם הקטנים גם, כאילו, מבטיחה לכם. שאני בחוג שלי, אנחנו כל פעם מכיתה ג' עד ו'. כן, החיים פשוט עוברים מהר. למרות שאני בקיצור משנה. וכן, לא משנה, סתם הייתי משהו. אז כן, מה רציתי? וכן, החיים די קשה בבית ספר, כי בגלל במבחנים שבמדעים אני מקבלת מושלם, 115, 100, גם היום הייתי, כאילו, היום, מחר אני אקבל את המבחן במדעים, כאילו הייתי יום חמישי הקודם, ואחים קיבלו את המבחנים שלהם, יש אחד בכיתה שקיבל גם 100, לא אומרת לו כל הכבוד, לא אכפת לי, למרות שהוא ילד הכי מעצבן בכיתה, מודע בזה. לא אכפת אם תראה את זה. אז בקיצור, כמה בנים בכיתות אחרות מעצבנות אותי, גם בנות אחרות, וזה מעצבן אותי, יורדות עליי הסרטונים, התנהגות עליי במגיד, עושים לי פדיחות, למרות שאני גם, כאילו, בעיקרון אני נהנית איתם, אבל הם כן, יש מדי פעם גבול. הם לא יכולים לחצות את כל הגבול כבר, זה כבר מעלה את העצבים שלי, שאלות להם, מה יש לך, מה קרה לך, את בסדר, כאילו את מעצבנת אותי, ואם יורדות עליי, בנות יורדות עליי, זה לא נעים, ומישהו צופה בזה, תודה שאתם מעריכים אותי, וזהו, ביי, יש עוד אני אספר עוד, ביי.